אני ואורי אבנרי פחות או יותר בני אותו גיל, ואותה נערות ברובה הייתה בתל אביב, ובכל זאת למעשה לא נפגשנו, והקשר שלי איתו, אתם תתפלו לשמוע, עובר לגמרי במקום אחר, שאורי בוודאי לא יודע את זה. זה התחיל בכך שלימדתי סגנון באוניברסיטה העברית. ובשיעורי סגנון היה לי מאוד חשוב להבחין בין סגנון רגשי, שמדברים ברגש, אדם יש לו הרבה רגשות בתוכו והוא מביע את רגשותיו, וזה עובר לקהל שהוא מרגיש את הרגש של הדובר כלפי הנושא שהוא מדבר עליו. וזה באמת היה, אני צריך לומר לכם שחיפשתי בניירות הרשימות שלי מאז, ומצאתי שכמה וכמה דברים שלקחתי מאורי אבנרי. ברשותכם תרשו לי, אני אקרא לכם קטע אחד ואתם תבינו מה יהיה המשך. הוא אומר כך, לולא קם אדולף היטלר, לולא החלו המגפיים המסומרים של הלגיון החום רוקעים על כבישי גרמניה ואירופה, לולא נגרר העולם לתהום הזוועות של מלחמת העולם השנייה, לא היה צ'רצ'יל נשאר בהיסטוריה, אלא כפוליטיקאי מן המניין. אבל השואה באה, וינסטון צ'רצ'יל היה מוכן. איך לתאר פסל של מיכאל אנג'לו באוזני אדם שלא ראה אותו מעולם? איך לתאר סימפוניה של בטהובן לאיש חרש? איך לתאר לדור חדש מי היה, מה היה וינסטון צ'רצ'יל ביומו ההיסטורי? שום דף כתוב, שום תקליט, שום סרט קולנוע אינו יכול להנחיל חוויה זו שהפכה לחלק מחיינו, הר סגי בנוף עולמנו הרוחני. כאשר התמוטטו עמודי התווך של הטבל, כאשר צרה עלינו חשכת הלילה מכל עבר, כאשר הפכו צבאות אדירים לערימות גרוטאות וקרסו מעצמות כבנייני קלפים, אז היה האיש קרן אור יחידה, ערובה איתנה לעתיד העולם, הבטחה בטוחה כי הרוח האנושית תגבר ותנצח. ראינו אותו עומד על המסך, אדם הולך בין איי חורבות של עירו, מוצק ובוטח, מחייך את חיוכו הבטוח, מרים את שתי אצבעותיו בסמל וי של ניצחון, וגל חם הציק את ליבנו. כי פתאום ידענו בביטחון גמור ומוחלט, הזוועה היא בת חלוף, ורוח בני אור היא בת נצח. אתם ודאי מרגישים את מה שהרגיש אורי כשהוא כתב את הקטע הנהדר הזה על וינסטון צ'רצ'יל. אני צריך לומר לכם שהיו בידי, יש בידי, כלומר ברשימות האלה, קטעים שונים שהם גם כן מביאי רגש. אני אקרא לכם משהו אחד, זה לא של אורי, זה של אדם אחר שאחר כך אני אגיד לכם מי הוא. וזה כתוב ככה, העולם והדור רואים בישראל עם עתיק, מחדש נעוריו, עובר ממעמקי השפל של אבל ושואה אל מרומי הפסגה של כבוד ריבוני, מקבץ תחת צל קורתו מיליון בנים פזורים, גואל את אדמתו מחרפת השממה, נוטע דגלו במשפחת העמים, וזהו פרצופו של העם הישראלי החדש כפי שהוא משתקף בעיני העולם. ואין העולם נבער מדעת עד כדי טיפוח אשליה כאילו מדינת ישראל כבר פתרה את כל בעיותיה. אולי תתפלו שבהמשך כתוב הצביעו א', ואתם רואים מה שכאן קורה. אדם כותב, מביע רגשות כביכול, אבל בעצם זה מכוון למטרה ייצוגית. הוא רוצה ממך פעולה. כשנדרש פעולה מאדם, צריך לשכנע אותו בהיגיון שזה נחוץ, לא ברגש. וזהו הדבר שבאמת רבים עושים, ונגד על זה היה שיעורים שאני לימדתי, כמה זה חשוב, הסגנון לחברה דמוקרטית, לדעת להבחין מה בזה ומה בזה. בכל זאת אני צריך לומר שמצאתי אצלו, אני מזכיר את הסיסמה שהייתה גם כן של אורי,
בלי מורה ובלי משוא פנים. ואני לא אשא פנים אליו, אלא אספר לכם שמצאתי אצלי מתוך רשימותיי דבר שהכותרת שלו הייתה דוגמות עשויות, כלומר מלאכותיות, לפי זכר משפטים אצל אורי אבנרי. זה מה שהיה כתוב. ושם מצאתי את המשפט הבא. בשנת 1967, דור אחד לאחר שמכונת המלחמה הנאצית נהרסה כליל, פתח צהל בהתקפת פתע על סוריה ומצרים. אז רבותיי, פה הוזכרו שתי עובדות נפרדות, אבל כששמים אותה ביחד, הקורא, המאזן, נראה לו שיש קשר ביניהם. וזהו מעשה אשר לא יעשה. זאת אומרת, יש כאן ניסיון של הסבר רעיוני, הסבר הגיוני שצריך לפרש אותו ולהסביר אותו, אבל הוא נעשה באמצעים לא ייצוגיים, אלא באמצעים רגשיים. אז אם כן, אתם רואים ככה, זאת דוגמה של הטעיה מכוונת. לאט לאט ובאין רואה היא חודרת. ונדמה לך ש... כלומר, הלשון הרגשית משמשת לא כפורקן להמיית לב, לא כאשנב להציץ בו אל החוויות הגדולות, להיפעם מהם, אלא כאמצעי להניע אדם לפעולה מעשית, כגון לקנות משהו או להצביע בעד מפלגה. וחברה דמוקרטית, כאמור, חייבת להימנע, ואנשים שמדברים בדמוקרטיה חייבים להימנע מסגנון רגשי כשהם באים לבקש דבר ייצוגי. אז רבותיי, בזה גמרתי את הנאום שלי, וכמובן הכל נשמע את אורי. הוא קרא לביוגרפיה שלו, לאוטוביוגרפיה, בשם כל כך מיוחד, אופטימי וכל כך מחייב, והוא בוודאי יצליח להראות לנו באופן הגיוני ולא רגשי, על ידי פנייה לכוח המחשבה שלנו, למה אנחנו צריכים להיות אופטימיים. תודה רבה. תודה על זה שבאתם. אתם בטח כולכם שמעתם על המרצה שפתח את דבריו ואמר, הכנתי הרצאה מצוינת, לצערי שכחתי אותה בבית, ולכן אין לי ברירה אלא להגיד מה אני באמת חושב. אני לא הכנתי הרצאה, בא לי לדבר, להרהר בכל רם, ואולי יבשר את הדו-שיח בינינו. למה אני אופטימי? הרבה יותר קל להסביר למה אני פסימי. יש אלף ואחת סיבות בימינו כאן להיות פסימיים, ואני חושב שרוב הציבור הוא פסימי. כדי להיות אופטימי צריכים להאמין בנס, ואם לא מאמינים באלוהים, קשה מאוד גם להאמין בניסים. אבל כל אחד מאיתנו שיושב כאן, עצם ישיבתו כאן היא נס. לו היו שואלים לפני 150 שנה, האם יהודים ילכו לפלסטינה, היו מאשפזים את כל מי שהאמין בכך. חוץ מכמה נוצרים אבנגליים שדיברו על כך, והם אותם באמת היה צורך לאשפז. זה נראה, לנו זה היום נראה טבעי, הייתה ציונות והיא באה לארץ ישראל, שום דבר בזה לא היה טבעי. כל שלב היה בגדר נס. קודם כל, כמה אנטישמיות. אנחנו לא מודעים, גם עכשיו, מה עצום החוף שלנו לאנטישמים. בלי אנטישמים לא היינו כאן ולא היינו בכלל.
המילה אנטישמי נוצרה בגרמניה ב-1870 בערך, 20 שנה לפני שנולדה המילה ציונות. ושתי המילים האלה קשורים זה בזה קשר הדוק. תראו עכשיו כשכאילו האנטישמיות עולה באירופה, אני לא כל כך רואה את זה, אבל נניח, באיזה שמחה מקבלים בארץ את העובדה הזאת, אם זו עובדה. באיזה שמחה הקריינית מכריזה בטלוויזיה על כל תקרית, באיזה שמחה כותבים על זה בעיתונים. הנה, יש אנטישמיות, צריכים לבוא לארץ. אנטישמיות היא תופעת לוואי של הלאומיות האירופית שפשטה, התנועה שפשטה באירופה, בכל אירופה, אחרי המהפכה הצרפתית. בכל מקום, מצרפת הגדולה עד ליטא הקטנה, נולדו תנועות לאומיות, וכולן, בלי יוצא מן הכלל, היו אנטישמיות במידה זו או אחרת. וזה היה טבעי, מפני שמה זה לאומיות? אנשים שיושבים בשטח אחד, יש להם עבר משותף, שפה משותפת, רוצים לחיות יחד במדינה משלהם, והנה היהודים מפוזרים בכל העולם, לא יכולים להשתייך לשום לאום, ולכן הם בחוץ. ועיתונאי אחד, עיתונאי טוב, בשם תיאודור הרצל, החליט שצריכים לפתור את הבעיה בכך שכל היהודים יתנצרו. ומכיוון שהוא היה גם כותב מחזות, לא הכי הכי גדול, אבל בינוני נגיד, הוא גם תיאר את זה, איך זה יקרה. כל היהודים של וינה יתאספו, יצעדו ביחד מצד גרמני מסודר לקתדרלה על שם סטפן הקדוש, יתנצרו, ורק הוא לא יתנצר כדי שלא יגידו שהוא כל זה עשה בשביל עצמו. אחרי כמה זמן הוא הבין שזה לא הולך. הנוצרים לא רוצים אותנו, היהודים לא רוצים להתנצר, ואז בא לו הרעיון הגאוני שאם אנחנו לא יכולים להשתייך לאף אחד מהלאומים החדשים האלה, בוא נהפוך את עצמנו ללאום חדש משלנו. זה היה הרעיון היסודי של הציונות. הרצל בכלל לא חשב על ארץ ישראל. הוא לא חשב על ארץ ישראל, הוא לא חשב על אלוהים, הוא לא חשב על התנ"ך. כל זה היה מאוד רחוק ממנו. הוא ישב והוא, תוך שהוא שומע את האופרות של וגנר שהוא מאוד אהב, הוא כתב מין חוברת שהיא הייתה הרצאה בשביל הברון רוטשילד הצרפתי, מפני שהוא קיווה שהוא יממן את המיזם הזה. והוא פירט לפרטי הפרטים את התוכנית שלו, כמה שעות ביום אנחנו נעבוד ומה יהיה הדגל שלנו ואיך נארגן את המסע. ואז הוא הגיע לנקודה ואומר, אתם תשאלו אותי איפה נגשים את המיזם הזה? אני אגיד לכם, אין לי מושג. אלא, אנחנו נכנס, זה לא לומדים בבית ספר, אבל זה אפשר לקרוא ביומנים שלו, שאני בכלל ממליץ לקרוא אותם, שהם כתובים באמת בצורה נהדרת. ואז נכנס, מומחים, גיאוגרפים ואחרים, ונכנס ועידה, והם יחליטו איפה להגשים את המיזם הזה. אבל בסתר ליבו
היה לו מקום. והוא היה המקום הכי רחוק מפלסטינה שאפשר לתאר. ארגנטינה. ולא סתם ארגנטינה, כי עם החלק הדרומי של ארגנטינה שנקרא פטגוניה. אני אף פעם לא הבנתי למה, עד שאדם קלה שעכשיו נכנס, העיר את תשומת ליבי למה קרה בארגנטינה באותה עת. כמה שנים לפני שהרצל הגיע לרעיון שלו, ארגנטינה הלבנה הצפונית כבשה את ארגנטינה הדרומית שהיא פטגוניה, שהייתה פחות או יותר ריקה, היו בה רק שבטים אינדיאנים, והייתה מלחמת השמד, מלחמת חיסול, מה שנקרא היום טיהור אתני. וארגנטינה הספרדית הלבנה כבשה את השטח, והשטח היה פחות או יותר ריק. והרצל שבא בדיוק אחרי זה אמר, או, הנה בדיוק מה שדרוש, ארץ בלי עם, לעם בלי ארץ. ואנחנו נלך לארגנטינה. כשקמה התנועה הציונית, הרצל ראה שזה לא הולך. היהודים לא רוצים לארגנטינה. יהודים רוצים לארץ ישראל. ארץ ישראל, מפני שזה התנ"ך, זה ההיסטוריה, זה הסיפור היהודי, שברובו כוזב. ובמאבק הזה הרצל נכנע, והוא עבר לארץ ישראל, אבל באי רצון. אפילו בספר הזה, אותו ספר שנקרא אחר כך מדינת היהודים, שאף אחד בארץ לא קרא אותו, המילה ערבי לא מופיע. המילה, אין אף מילה אחת על האוכלוסייה המקומית. והפרק, אין אף מילה אחת על, על פלסטינה, על ארץ ישראל, חוץ מפרק קטן אחד, פחות מעמוד, שהכותרת שלו היא פלסטינה או ארגנטינה. ושם הוא כותב בקיצור, אמנם יש הרבה מה להגיד בשביל ארגנטינה, אבל פלסטינה בכל זאת היא ארץ האבות, ובפלסטינה אנחנו נהווה חלק מהחומה נגד הברבריות האסיאתית, כלומר הערבית, ונהיה חומה. חומה למען התרבות האירופית. נתניהו יכול גם לכתוב היום. וכך אנחנו לגמרי בטעות הגענו הנה. הרצל עצמו אגב לא היה לו שום חשק לבוא הנה, הוא לא בא הנה. כל השנים שהוא טייל באירופה ונפגש עם הקיסר ועם השרים של הצאר ועם ראשי ממשלות ונשיאים, לא הייתה לו מנוחה בווינה, הוא כל הזמן נסע, הוא לא נסע לארץ ישראל. רק כשאמרו לו שהקיסר הגרמני, שהוא רצה לרכוש את עזרתו מול הסולטן הטורקי, הקיסר היה מוכן לקבל אותו, את פניו, רק בשערי ירושלים. הקיסר, מי שקצת יודע היסטוריה, הקיסר היה קצת משוגע. היה איש מאוד דרמטי, מאוד לא יציב, ובאותו רגע נכנסנו, יהודים רוצים משהו, ירושלים. אז הרצל בא לירושלים, יש התמונה המפוברקת, המפורסמת, של הרצל נפגש עם הקיסר בשערי מקווה ישראל. לקחו תמונה אחת ותמונה שנייה, נפגשו אותם. והרצל בסופו של דבר נפגש איתו באוהל גדול שהקים הקיסר לפני שער יפו. הקיסר התלהב, ואחר כך הוא אמר, זה רעיון גדול, אבל אי אפשר להגשים אותו עם יהודים. וברגע שהוא גמר את הפגישה עם הקיסר, הוא ברח מן הארץ כאילו כפאושד. הוא ברח בלילה ליפו,
ביפו הוא עלה לאונייה הראשונה שעברה בנמל יפו והביא אותו לאלכסנדריה וטען שהוא שמע שרוצים לרצוח אותו לכן הוא צריך היה להימלט. לידיד שלו הוא כתב במכתב פלסטינה היא לא ארץ בשבילנו, אנחנו עם אירופי, פלסטינה היא לא מתאימה לאירופים, היא תמדי חמה, לכן זה לא כך מתאים. ירושלים, על ירושלים הוא אומר דברים נוראים. עיר מלוכלכת, מתונפת, רקובה, ואלה היו מילים הטובות. לקחו מאות דברים. כל זה להגיד שעצם מציאותנו כאן היא די מקרית, והיו צריכים, זקוקים להרבה אופטימיות להאמין שפה תקום מדינה של יהודים. הייתה דחיפה והייתה משיכה. האנטישמיות דחפה את היהודים מאירופה. זה לא אומר שהם היו אמורים להגיע הנה. האמת שהם לא רצו. בזמן שבאו הנה כמה אלפים, כמה רבבות, הגרו מיליונים לאמריקה. אותו זמן. עלייה ראשונה, עלייה שנייה, עלייה שלישית, מיליונים זרמו לאמריקה, למזלנו, אחרת לא יהיה לנו היום יהדות אמריקה שתיתן לנו סיוע ועזרה. תקופה הרבה יותר מאוחרת שברית המועצות נתנה ליהודים לצאת בתנאי שהם יגיעו לווינה, ובווינה היה ידידנו ברונו קרייסקי. ברונו קרייסקי הקים להם מחנה ליד ווינה ונתן להם משם להגר לאן שירצו. כמעט כולם הגרו לאמריקה עד שזה התחיל להרגיז יותר מדי. אז קודם באה גולדה מאיר, הלכה לקרייסקי ואמרה לו אנחנו רוצים שתכריחו את היהודים להגיע לארץ ישראל. קרייסקי היה יהודי אבל לא ציוני, והוא אמר אוסטריה מדינה חופשית, אנחנו לא יכולים להכריח אף אחד לנסוע לארץ אחת או לארץ אחרת. גולדה מאוד כעסה עליו ושנאה אותו, ואתם אולי זוכרים את הסיפורים שהיא הפיצה שהוא לא יציע לכוס מים. ואז שמיר, יצחק שמיר, נסע לאמריקה והשפיע על הממשלה האמריקאית לסגור את שערי ארצות הברית בפני היהודים. כשל עצמו זה קצת קוריוז שראש מדינת היהודים נוסע לאמריקה לשכנע את האמריקאים לא להכניס אותם לאמריקה, לסגור את השערים כדי שהם יהיו מוכרחים לבוא מאוסטריה לארץ ישראל. צ'אוצ'סקו היה ציוני גדול, חוץ ממה שהוא עוד היה. וכן, וזו הייתה הדחיפה. איפה הייתה המשיכה? במה הארץ בכל זאת משכה את היהודים, בחוץ היהודים במזרח אירופה, בפולין, ברוסיה? זה הסיפור התנ"ך, הסיפור שכולנו למדנו בבית הספר. היה אברהם אבינו, הלך לחברון, עמד על המקח, רכש את המערה, ואחר כך היה גלות מצרים, הייתה יציאת מצרים, היה המלך שאול, היה המלך דוד, היה המלך שלמה. סיפור פנטסטי, מושך, כובש. למרבה הצער, אף מילה אחת בכל הסיפור הזה אינה אמת. ופה אנחנו באים לנושא שהעסיק אותי כל חיי, וזה
הכוח האדיר של המיתוס. אנחנו חיים פה עכשיו יום יום מוקפים במיתוסים גדולים וקטנים, עתיקים וחדשים. אנחנו כאילו זבוב שטבע לעצמו קורי עכביש ונלכד בקורי עכביש שהוא טבע לעצמו. אנחנו שבועים לגמרי במסכת של מיתוסים. בלי המיתוס של ממלכת דוד, איפה המתנחלים? בלי המיתוס של אברהם אבינו, איפה המתנחלים בחברון? ואיפה הסיפור שאלוהים הבטיח לנו את הארץ, שהיא הלו הזכות היחידה, זכות במרכאות, הזכות היחידה שיש לנו לארץ הזאת, שהרצל לא רצה לבוא אליה, זה שאלוהים, שאנחנו המצאנו אותו, הבטיח לנו את הארץ, לא היו עדים אגב, זה לא והוא לא חתם בשום מקום, אבל המיתוס הזה הוא כל כך חזק, שאין כל חשיבות מה היה ולא היה באמת. אבל זה מעניין, זה לא חשוב, אבל זה מעניין. במשך 100 שנה עמלו ארכיאולוגים ציונים, יום ולילה, מקום מקום, כדי להוכיח שסיפורי התנ"ך הם אמת. במאה שנה ואין ספור חפירות לא נמצאה אף הוכחה אחת. לא נמצא אף הוכחה אחת שהייתה יציאת מצרים, אף הוכחה אחת שהייתה כיבוש כנען, שהיה כיבוש כנען, אין אף הוכחה אחת שהיו שאול, דוד ושלמה. פשוט אין. אבל זו היא הוכחה שלילית, אז אין הוכחה, אבל זה לא אומר שזה לא היה. למרבה המזל יש הוכחה ממשית לגמרי, שאנחנו לא מודעים לה, מפני שהיא שייכת לענף מדע שהוא נפרד לגמרי מהתנ"ך וענף המדע שנקרא תולדות ישראל וכו', וזה תולדות מצרים, אגיפטולוגיה. המצרים היו מדווחים כפייתיים. הם כתבו רבבות דיווחים ואיגרות שנשמרו, ושעכשיו, בעשרות השנים האחרונות, מתרגמים אותם. כל שנה מתרגמים אלפים נוספים. עכשיו, למצרים הייתה התעניינות מיוחדת בארץ הזאת שנקרא אז כנען. למה? שאם אתה רוצה לפלוש למצרים, הנתיב מכנען הוא הנתיב הכי פשוט. והייתה פלישה טראומטית למצרים שנקראת האקסוסים, שבאה מכנען, ומאז הם המצרים, והם שלטו במצרים תקופה די ארוכה, ומאז המצרים שמו את העין על ארץ כנען ושלחו אין ספור מרגלים, סוחרים, כל מיני אנשים אחרים, שלחו אותם לכנען כדי לסחור ולספר, לדווח. ומהדיווחים האלה אנחנו יודעים מה היה בכל עיירה בכנען, בכל תקופה. כמעט בכל שנה. יש שם על ירושלים, מי שלט בירושלים, מי שלט ביפו, מי שלט באקו, בכל העיירות של ארץ ישראל דאז, בכל מקום היה נסיך, בשום מקום לא מוזכר אדם בשם דוד. לא שאול ולא שלמה. מוזכרים מי שהיו באמת. עכשיו, הסיפור שלנו על התנ"ך הרי זה לא על איזה עיירה קטנה בשם ירושלים או שלם או יבוס ששם שלט שליט זה או אחר. מה זה שליט? מוכתר? קושי. אלא אנחנו שומעים, לומדים בבית ספר על ממלכה של דוד
מבאר שבע עד בו חמת, אל חמה בסוריה. את כל הממלכה, שכל ארץ ישראל, עבר ירדן, חלק לבנון וחלק גדול של סוריה, והמצרים לא שמעו על כך, זה לא עניין אותם, לא הזכיר אותו בכלל. כל הסיפורים האלה לא היו, הם נכתבו במה שאנחנו קוראים הבית השני, כשהיהדות כמו שאנחנו מכירים אותה נולדה בגלות בבל והתפתחה בארץ ישראל של אז יהודה למעשה. אבל אם אתם לוקחים את מגילת העצמאות, המשפט הראשון אומר בארץ ישראל קמה וכו' וכו'. שום דבר לא קם בארץ ישראל. היהדות שאנחנו מכירים אותה לא קמה בארץ ישראל, היא קמה בקיבוצים היהודיים מסביבנו. אף יום אחד לא היו היהודים בארץ ישראל רוב העם היהודי. כל ימי הבית השני מגלות בבל והלאה רוב היהודים חיו מחוץ לארץ ישראל. חלק נשאר בבבל, פומפדיטה וכל הדברים שלמדנו, אלכסנדריה, קירינאיקה בלוב, קפריסין, אחר כך רומא ומרסיי וכן הלאה. תמיד היה רוב יהודי בחוץ לארץ. הייתה להם חובה פעם בשנה לעלות לירושלים, להביא קורבן וכן הלאה. אבל כל זה לא חשוב, מפני שכתבו את זה אחרת, ומה שכתוב הוא הקובע, וזה מה שאנחנו לומדים בבית הספר. ופה אנחנו נמצאים היום מושרשים עמוק, פסיכולוגית ומעשית, בארץ הזאת, והשאלה אם להיות אופטימיים או פסימיים לגבי המדינה הזאת שהקמנו בארץ הזאת בתנאים שהקמנו אותם. קל מאוד כאמור להיות פסימי, כמעט ואי אפשר לא להיות פסימי. אנחנו, המדינה שלנו הולכת לכיוון שמוכרח להוביל לאסון. לא יכול, לא עשוי, אלא מוכרח. אנחנו הולכים, אני משווה את זה תמיד לאונייה טיטניק, אנחנו רואים באופק איזשהו שפיץ של קרחון, ואנחנו ישר נוסעים לשם. מפני שנעזוב רגע את המטאפורות וניקח את העובדות הפשוטות כפי שכל אחד מאיתנו בארץ, ימין ושמאל, יודעים אותם. אם המדינות הנוכחית תימשך, הארץ הזאת בין הים והירדן לפחות תהיה ארץ אחת, מדינה אחת, יחידה אחת. ביחידה הזאת היום הערבים מהווים מיעוט קטן, ותוך זמן לא רב, לא, רוב קטן, התכוונתי להגיד. ומשנה לשנה הרוב הזה גדל, ותוך שניים, שלושה עשורים זה יהיה רוב גדול. מה אז? ארץ שבמיעוט שולט שלטון בלעדי על רוב גדול עוין, כבוש, קוראים לזה על דרך הקיצור מדינת אפרטהייד. אפשר להתווכח על המילה, אבל זה לא כל כך חשוב. זאת אומרת, במדינה הזאת מיעוט חמוש ישלוט על רוב חסר זכויות,
שהתנגדותו בהכרח תגדל משנה לשנה, ואת הסוף מי שורנו. האלטרנטיבה השנייה היא שפתאום אנחנו נהיה טובי לב, נעניק לערבים, לפלסטינים, זכויות אזרח מלאות, ואז בישיבה הראשונה של הכנסת, אני לא יודע איזה מספר, הרוב יחליט לשנות את שם המדינה מישראל לפלסטין, לשנות את הדגל כמובן, לשנות את ההמנון, ואנחנו נהיה עוד מדינה בעולם שבו יש מיעוט יהודי, גדול או קטן. יש אנשים שחושבים שזה טוב, יש אנשים שחושבים שזה ייגמר רע מאוד. אני חושב שבעולם הזה היה לי ויכוח על זה עם אילן פאפה, ואני אמרתי לו, אני יכול להביא הרבה דוגמאות של מדינות שבימי חיי התפצלו. ברית המועצות, יוגוסלביה, צ'כוסלובקיה, קפריסין, אתם יכולים עוד להביא מספר רב של דוגמאות, צ'כיה, סליחה, סרביה עצמה, אחרי שהתפצלה מיוגוסלביה, התפצלה לקוסובו, בוסניה. אני לא מכיר אף מדינה אחת שבימי חיי שני עמים התאחדו מרצון במדינה אחת. אני יודע שהיום יש ויכוח בבלגיה, יש ויכוח בין סקוטלנד ואנגליה, יש ויכוח בקנדה, יש עוד בטח עוד חצי תריסר שאני לא יודע, אבל אני לא מכיר אף דוגמה אחת ששני עמים, אפילו קרובים זה לזה, המרחק בין אוקראינה, אגב מדינה שגם היא מתנדנדת אם להתפלג לשתי מדינות או לא, אבל אוקראינה ורוסיה הרבה יותר קרובים, קרובות, זו לזו, מאשר אנחנו בפלסטינים, שמפרידה בינינו שפה, דת, היסטוריה. פלאפל אולי מאחד אותנו. וזה לא הולך, דעתי. אבל גם אילו זה הולך, זה לא רחוק מאוד מה... כוונות של אלה שהביאו אותנו למקום הזה, שרצו מדינה יהודית בשליטת יהודים, שבו בעצם מדינה בלי גויים, מדינה שנהיה בינינו לבין עצמנו ונסתדר עם עצמנו ולא יפריעו לנו ולא יבלעו לנו את המוח ולא יהיו בנו גויים בכלל. כדי שזה יהיה במציאות שלנו צריכים לגרש מכאן כמה? 2.5, 3, 4, 5.5, 6 מיליון פלסטינים שנמצאים בארץ עכשיו, ואני מסופק אם ב-121 עוד אפשר לבצע דבר כזה. מסופק מאוד. אז מה אומרים החברים שלנו שאחראים למדיניות הזאת? הם יוצאים מכל העניין בצורה מאוד פשוטה, אין פתרון. יש בעיות בעולם שאין להם פתרונות, זאת היא בעיה כזאת, אין פתרון. זה יימשך ככה לנצח. אני לא יודע אם זה חלום כל כך מתוק, אני לוקח היום את העיתון, העיתון היומי, היום. 80% מהעיתון עוסק רק בנושא אחד, הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אילו מי שאומר לי לפני 65 שנה, כשקמה המדינה, שבעוד 66 שנה
אנחנו נהיה עסוקים במלחמה הזאת, שכרגע גמר, כאילו גמרנו אותה, ושהיא תשלוט על חיינו שלטון מוחלט, אני יהיו חושבים שאני זקוק להשפוז. אבל זה המצב היום. אז שאלה, איך אפשר להיות אופטימי? קודם כל זה מושך מפני שזה יוצא דופן, וזה מושך מפני שזה הרבה יותר קשה להיות אופטימי מאשר פסימי. אבל, ואני גם נולדתי אופטימי, אבל ברצינות, אני חושב שהדברים לא קורים כפי שההיגיון אומר שיקרו. אני לא יודע אם יש פה מישהו שכבר היה בחיים ב-1942, כשאודי קודם ציטט את הדברים על צ'רצ'ל, אני נזכרתי בשנה הזאת. ב-1992 אנחנו היינו פה בארץ במצב דלהלן. הצבא הנאצי בפקודת רומל פרץ קדימה במצרים, הרס את ההגנה הבריטית, הגיע לשערי אלכסנדריה באל אלמיין, ובינם לבינינו לא היה כלום. שרידים של צבא בריטי מובס. מצפון הגרמנים נכנסו לקווקז, ומהקווקז, כשרואים את זה ככה למפה, זה ישר מוביל אלינו. קצת לפני זה הגרמנים ערכו פלישה מן האוויר, פעם הראשונה בהיסטוריה, וכבשו את כריתים, פלישה צנחנית. ואם הסתכלו על המפה, אז משלושה כיוונים, הצבא הגרמני הסתער עלינו, והיה ברור לחלוטין שהמטרה היא פה, שם אצלנו הם ייפגשו. האנגלים את הנשים והילדים שהלכו מזמן לעיראק, הם עצמם ישבו על המזוודות, ההגנה החליטה למכור את חיינו ביוקר והקימה מין מערך כאילו מבצר על הר הכרמל, ושם היינו אמורים לעשות את ההגנה האחרונה. ואיפה היו האופטימים אז? נגמרה המלחמה והתפרסמו כל הספרים, והתברר שהתמונה ב-42 הייתה כלהלן. רומל הגיע לאל אלמיין על הטיפה האחרונה של הבנזין, והוא לא יכול היה לקבל בנזין, מפני שהאנגלים פענחו את הקוד הימי של חיל הים האיטלקי, והם ידעו על כל אונייה שעוזבת נמל בשליטת איטליה וגרמניה. הצבא בקווקז הגיע לאן שהגיע ולא יכול היה להתקדם עוד מילימטר אחד, הוא היה תשוש לחלוטין, ומשם הלך כל הדרך בחזרה לברלין. הפלישה האווירית לכריתים בעיני הגרמנים הייתה שואה, אסון מוחלט, והם מעולם לא ניסו עוד פעם לבצע פלישה מן האוויר. האנגלים ניסו בסוף המלחמה בהולנד, וגם זה נגמר בשואה. זאת אומרת שלא הייתה שום סכנה בכלל. יכולנו לרקוד ברחובות ולשמוח, רק לא ידענו. מפני שאף פעם לא יודעים, בזמן אמת, איזה כוחות פועלים, מה פועל מתחת לקרקע, איזה כוחות שבכלל לא זוכרים אותם קוראים. ואני מאמין, אני לא מאמין בניסים, אני גם לא מאמין באלוהים, אבל אני מאמין שהעם שלנו לא משוגע. הוא נראה ככה, זה נכון. הוא מתנהג ככה, גם נכון. אבל אני לא חושב שאנחנו עם משוגע, אני חושב שהעם הוא הרבה יותר רציונלי מכפי שנדמה, ואני חושב שהאונייה הזאת, לפני שהיא תגיע
אל הקרחון, תשנה כיוון. איך היא יכולה לשנות כיוון? בשביל זה צריך לקרוא נס. דהיינו, שהעצמות היבשות האלה שנקראות שמאל בישראל, יקומו לחיים, ושיקום בארץ סוף סוף דבר אמיתי, כוח פוליטי אמיתי שיכול להיאבק על השלטון ועל המדיניות של המדינה הזאת ולשנות את הכיוון לחיים ולא למוות. אני רוצה לספר עוד את זה. יש לי עוד שתי דקות, אז אני אשתמש באחד מהם בשביל סיפור מהחיים שלי, שאשתי ז"ל תמיד עמדה על כך שאני אביא אותו בסוף דברים. היא לא הייתה פה, היא הייתה עכשיו יושבת באיזה מקום, נותן לי סימן. ספר את זה. והסיפור הזה הוא כלהלן. כשהייתי ילד, אני באתי לארץ בגיל 10, כפי שאתם לומדים מהמבטא שלי. אני תמיד אמרתי קודם למישהו שהיטלר עשה הרבה דברים שלא יאמנו, אבל דבר אחד הוא לא הצליח, להוציא ממני את המבטא הגרמני. אז כשהייתי ילד, בגיל 6 או 7, המורה סיפרה על מקום בגרמניה שנקרא היער הטבטוני, ויער הטבטוני עומד פסל ענק, כל כך ענק שהיו צריכים לסתום את הנחיריים מפני שתיירים היו נופלים דרך הנחיריים ונהרגים. הפסל הזה הוא לכבוד הגרמנים. אם אתם קוראים את רואים את הסדרה שהולכת עכשיו, הסדרה הכי טובה בעולם לדעתי, אני קלודיוס, כל ערב ב-11:05 בערוץ 23, היא פנטסטית, ושם מופיע הקרב, מוזכר הקרב שאוגוסטוס איבד את הלגיונות שלו באיזה מקום בגרמניה, שהגרמנים הפרימיטיביים עשו לו מערב והשמידו טוטלית 3 לגיונות, קרוב ל-50,000 איש, וזה המקום הזה. לכבוד הניצחון הזה הקימו את הפסל הגדול למנהיג הגרמני. אני זוכר שהמורה סיפרה לנו את הסיפור הזה, היינו בני 8-9, והיא אמרה, הפסל הזה של הרמן הגרמני עומד עם הפנים אל האויב הנצחי. ילדים, מי הוא האויב הנצחי? אז כולם הרימו את ידיים וצעקו במקהלה, צרפת, צרפת. היום, ומי חיה ידיים? היום, מי יכול בכלל לחלום המלחמה בין גרמניה וצרפת? מי יכול לחלום על איבה בין שני המדינות? אין גבול בין שני המדינות, לוקחים באופניים ונוסעים ולא... עד ששומעים צרפתית לא מרגישים בכלל שעברנו גבול לארץ אחרת. סימן שאפשרי. ואני מקווה שאומנם, צריכים להזכיר, זה היה אפשרי מפני שבאמצע הייתה מלחמת עולם, שבה נהרגו כ-25 מיליון בני אדם. והאיחוד האירופי והתודעה האירופית באה בעקבות הדבר הזה. אני מקווה שזה יכול אגב לקרות גם לנו. השינוי שאני מצפה לו ויחל לו וחושב שהוא בלתי נמנע, יכול לקרות אחרי אסון. אני יכול לעלות על דעתי כמה אסונות אפשריים. אני מקווה שלא. אני מקווה שהשינוי הדרמטי הזה שדרוש יקרה מבפנים ויקרה בעקבות מוראות דרמטיים חיוביים, אבל אין כל ערובה לזה. אוקיי, אז זה מה שרציתי להגיד. לא יודע אם הפכתי אתכם לאופטימיים.
כאמור, אני חושב שזה עניין של גנטיקה. אדם נולד או לא נולד. אופטימי. כשגמרתי את המלחמה ב-48 והשארנו אחרינו את רצועת עזה שנשארה בשלטון מצרי, ואנחנו ביצרנו את הגבול נגד רצועת עזה המצרית בשרשרת של משלטים מהים עד לגבול מצרים. אחר כך קראתי ספר על הצלבנים, ספר מצוין של היסטוריון אנגלי בשם רנסימן, סטיבן רנסימן, ואז פתאום שמתי לב שכשהצלבנים כבשו את הארץ הם לא הצליחו לכבוש את רצועת עזה, בדיוק אותה רצועה, רק שהיא הלכה למעלה עד אשקלון, והם בנו מבצרים נגד הרצועה בדיוק במקומות שאנחנו הקמנו. ואז ראיתי, רגע, זה מתחיל להיות מעניין, ואז קראתי בעיון את הספרים, וראיתי שהדמיון בינינו, בין הצלבנים, הוא עצום בהמון תחומים. והתקשרתי עם הסופר ההוא, רנסימן, ובילינו פעם חצי יום, ולהשוות מי זה בן גוריון הצלבני, ומי זה בולדווין היהודי, ומי זה משה דיין, ומי זה האבירים, הנסיך של טריפולי, וכן הלאה. זה יכול להפוך לאובססיה, אני יום אחד החלטתי שאני מוכרח להתיר את זה. אבל הצלבנים, אל נשכח, היו בארץ 200 שנה. זה לא הייתה אפיזודה חולפת, זה לא שהם באו והלכו. היו פה 8 דורות של צברים. היו 100 שנה הם שלטו בירושלים, עוד 100 שנה הם שלטו באקו. הסוף היה שזרקו אותם מהמזח של אקו. פשוטו כמשמעו, כשערבים מדברים על לזרוק לים, הם מתכוונים לדבר היסטורי מאוד מסוים. אחרוני הצלבנים ממש נזרקו מהמזח של אקו. אני שאלתי את אותו סופר, האם בזמן שכתבת את השלושה כרכים מונומנטליים, כשכתבת את זה לא חשבת על הדמיון ישראל? זאת אומרת, לא רק שלא חשבתי על זה, אני רציתי לתת לספר כותרת משנה, שיעור, איך, שיעור לציונים איך לא לעשות את זה. אבל הידידים היהודים שלי יצאו לי לוותר על זה. אז כמובן זה תקופה אחרת, מבנה סוציאלי אחר, יש המון המון דברים שאי אפשר לשוות, אבל הדמיון הוא גדול ומפחיד, וזה לא מקרה שעד כמה שאני יודע אין אף היסטוריון ישראלי אחד שנכנס ברצינות להשוואה הזאת. תמיד מיד אומרים, היה פרופסור פראוור מפורסם, ברגע שמגיעים להשוואה הזאת, אומר לא, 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 כמובן, אין שום דמיון, הצלבנים העסיקו עובדים זרים, אנחנו אין לנו עובדים זרים, זה היה לפני 67. זה נמחק ההבדל הזה. הבדואים בנגב. זה אותה משפחה. לא ידעתי. כל פנים זה עוד דוגמה. תראו, אני בכלל, יש לי איזו תיאוריה היסטורית. הארץ הזאת ראתה פלישות בלי סוף.
עשרות, אולי מאות. אני ממליץ על ספר שעכשיו אומרים לי הופיע בעברית, אחת מבני משפחת מונטיפיורי, שנקרא שמעון סבק מונטיפיורי, כתב ספר בשם ירושלים, שאני ממליץ אותו בחום לכל אדם, תולדות ירושלים מההתחלה עד ימינו, קצת יותר מדי ציוני לטעמי, קצת פחות ביקורתי לגבי הסיפור של דוד ושלמה, אבל סך הכל ספר מצוין. מה קרה לאורך ה-30, 40 מאות בעיר הדעות? זה סיפור שלא יאמן. אין סוף של פלישות, אין סוף של כובשים. כל אחד השאיר משהו מאחור ונעלם ובא פולש חדש. מי לא היה פה? גרמנים, רוסים, אנגלים, צרפתים, ערבים, מונגולים, הכל. או פה או בסביבה. אנחנו אפיזודה אחת בינתיים. ייתכן שסופר עתיד יקדיש לנו שני עמודים במסכת הזאת. ומהעבר הזה אפשר ללמוד הרבה, אם רוצים ללמוד, ואם רוצים קודם כל לסלק את המיתוסים ולראות את העובדות כמו שהיו. לגבי מקסיקו, זה סיפור, אמריקה מקסיקו הוא סיפור מעניין. יכול להיות שמקסיקאים לעולם לא ישכחו, יש להניח שלא. אבל הם חיים טוב מאוד עם אמריקה בינתיים, וימשיכו לחיות, ואם בעוד 100 או 300 או 500 שנה יקום מקסיקאי ויפתח במלחמת שחרור נגד ארצות הברית, אז כמו שוויצמן אמר פעם, יבוא עתיד וידאג לעתיד. אם המצב בינינו, בין הפלסטינים, יהיה כמו עכשיו בין ארצות הברית ומקסיקו, אני אמות בשלווה שדורות באים ידאגו להמשך. אמריקה בתור ניסיון לאומי, אמריקה היא ניסיון מאוד מעניין, ושזה לאום מסוג לגמרי חדש. אתה יכול לבוא, אתה יכול להיות אסיאתי, וייטנאמי, ארגנטיני, פטגוני, רוסי, להגר לאמריקה, לקבל אזרחות, ומאותו רגע אתה אמריקאי, והעבר שלך זה אייב לינקולן ווושינגטון, זה העבר שלך. אפילו השחורים שרק עכשיו השתחררו פחות או יותר, בשבילם לינקולן זה שייך לאבותיו, כמו אברהם אבינו אצלנו. הם נקלטים בדבר, באיזה אומה, מסוג לגמרי חדש. ברית המועצות ניסתה ולא הצליחה, נשארו גזענים ונשארו רוסים וטאג'יקים, ואמריקה עם כל ההיספנים והאפריקאים והאירופים מכל הסוגים והאסיאתים, אמריקה הצליחה לגבש אומה שכל אחד חושב על, על, על האומה האמריקאית כאשר אנחנו, אנחנו, גם אם הוא בא לפני 5 שנים. זה הישג אדיר, ושאלה אם זה חד פעמי או שזה העתיד, יכול להיות שזה בכלל, זו דמותה של האומה העתידית, אנחנו לא יודעים, ייתכן שבאירופה בסופו של דבר, אני מקווה, שבאירופה יקום דבר כזה. והסתירה שגילית, אשתי הייתה מגלה סתירות, הייתה המקצוע שלה, אתה שומעת או קוראה הדברים שלי ומוצאת את הסתירות. הסתירה בין התפצלות המדינות בימינו ואי היכולת המוחלטת
של עמים להתאחד במדינה אחת, הכלל הזה נעצר ברגע שמגיעים לרמה אל-לאומית. זאת אומרת, כל מדינות המונדיאל, כל אחת עם הדגל שלו והחוליגנים שלו והצעקות שלו והתודעה הלאומית הבלתי מוגבלת שלו, מסוגל להיכנס לאיחוד של מדינות. לא מסוגל לחיות במדינה אחת, מסוגל לחיות באיחוד של מדינות. וזו פשוט עובדה של ימינו. קורה פה דבר שלכאורה הוא סתירה עצומה, אבל בעיניי זה לא סתירה. בעוד שמדינות מתאחדות לגופים על-לאומיים, על-מדינתיים, כמו האיחוד האירופי, כמו איחודים דומים בעולם, בזמן שהריבונות, חלקים גדולים של הריבונות עוברים מהמדינה הלאומית לאיחוד העל-לאומי, מה נשאר ריבונות בארצות אירופה? הכלכלה היא בבריסל, הדחיקה היא בבריסל, הגבולות אין. חוץ מהכדורגל, מה בעצם נשאר למדינה הלאומית, נגיד כמו צרפת? צרפת כרגע לוחמת שלא ייקחו ממנה את החברה הצרפתית הכי אופיינית שמתווכחים עליה בין הסינים נדמה לי לבין האמריקאים. מי ייקח את זה? ובאותו זמן מדינות מתפרקות. זה מוזר. בסקים, קטלונים, סקוטים רוצים להיפרד ורוצים להיות במדינה יותר קטנה. בעוד שם המדינות המתאחדות באיחוד האירופי. ואני חושב ששני התהליכים האלה קשורים זה בזה. לא רק שאין סתירה, אחת זה המשך של השני. המדינה הלאומית האירופית, כפי שאנחנו מכירים אותה, צרפת, גרמניה, ספרד, איטליה, נולדו מפני שהמציאות הכלכלית, הצבאית, הפוליטית, לפני 200 שנה, חייבה יחידות בגודל מסוים. אתה היית צריך להחזיק צבא גדול, אחרת היו השכנים שלך היו מתנפלים עליך וחותכים אותך לחתיכות. אתה צריך משק אוטרקי, מרקנטילי, שהיית צריך שוק בגודל מסוים של מיליונים. היית מרחב תרבותי שמכור ספרים, שיהיו מספיק אנשים שיקראו את השפה שלך. ולכן קמה אחרי המהפכה הצרפתית, קצת לפני זה אולי, קמו מדינות לאומיות שסיפקו את הצרכים האלה. צבא, תרבות, כלכלה. עכשיו אתה לא צריך. אף אחד מזה לא דרוש. צבא אין. צבא זה נאטו ואירופה וכו'. כלכלה היא אירופית. התרבות היא כבר יותר ויותר אירופית. ולכן יכולים להרשות לעצמם, עמים כמו קטלונים והסקוטים, שמה הסקוטים צריכים את הממלכה המאוחדת? הם יכולים להסתדר טוב מאוד לבד, אם הם ייכנסו לאירופה, אם אירופה תקבל אותם, זו עוד שאלה. ושמה הקטלונים צריכים את ספרד? יכולים, קטלוניה מדינה גדולה, יש לה כלכלה יציבה, יש לה שפה משלה, היא יכולה להסתדר בלי ספרד עם המלך המושחת שהיה. וכן הלאה. ואם להפוך את זה, להעביר את זה למציאות שלנו, אני מאמין בעתיד של המדינה הלאומית. דעתי היא תישאר. גם בעוד עשרות שנים תהיה סוריה סוריה אני לא כך בטוח, אבל נניח. אבל תהיינה מדינות כמו ישראל. אבל אלה יהיו מדינות עם קבוצת כדורגל שהכלכלות שלהם והיכולת הצבאית שלהם
תתמזק ביחידות יותר גדולות. וכמה שאני בטוח שמדינה מאוחדת ישראלית פלסטינית לא תוכל לתפקד, לא יכול להיות צבא אחת של בני שני עמים, משטרה אחת של בני שני עמים, מערכת מיסים שהם ישלמו אותם המיסים כמונו, כשאנחנו נדמה לפי רמת המחיה הממוצעת שלנו היא פי 25. פי 25, זה לא יתואר, לא פי 2.5, פי 25, זה פער עצום. אני לא מאמין שזה יתפקד במדינה אחת, אבל אני בהחלט מאמין וגם שואף שכאשר תקום מדינה פלסטינית, מדינת פלסטין לצד מדינת ישראל, בהכרח יקומו מוסדות משותפים, מעין פדרציה. אני לא אוהב להשתמש במילה פדרציה מפני שזה נורא מפחיד את היהודים וזה מפחיד את הערבים. הערבים חושבים פדרציה זה מין טריק ציוני חדש בשביל להמשיך בכיבוש, ויהודים חושבים שפדרציה זה בסך הכל נהיה מיעוט בתוך מדינה ערבית. אבל אני מאמין שישראל ופלסטין, אחרי שיקומו, אחרי שיהיו קיימים, יאחדו הרבה מהפונקציות שלהם. הארץ היא קטנה, מאוד קטנה. שני משקים נפרדים בארץ קטנה כזאת זה מאוד פרובלמטי. אני חושב שיהיה משק משותף ישראלי-פלסטיני, ויהיו הרבה פונקציות משותפות, יהיו סידורי ביטחון ישראלי-פלסטיני. אבל זה ייקח זמן, וזה אי אפשר לעשות בכפייה. אנשים יתרגלו לפעול ביחד. כשחברת אלי פישר תיקח שותף סעודי ותמכור את הסחורה שלה בבגדד ובטהרן, אז מדינת ישראל יכולה להמשיך להתקיים. אבל הפונקציה, המרחב, מרחב הפעולה וההשתרשות במרחב הזה תאפשר התפתחות שאנחנו היום לא חולמים עליה. וזה עוד סיבה למה להיות אופטימי. אני חושב שזה יקום, אני די מסופק אם זה יקום בחיי. פעם ראינו את ערפאת כשהייתי נוכח, והמראיין האירופי שאל אותו אם אתה מאמין שהשלום יקום בימי חייך שלך ושל אורי אבנרי, אז הוא אמר כן, שנינו. אז חצי מזה כבר ירד מהפרק, יכול להיות שגם החצי השני ירד מהפרק, אבל קום יקום.